ראש הממשלה, איך אנחנו מתנהלים כרגע עם המשבר? איך אתה רואה את היציאה ממשבר הקורונה? אני אתרחק קצת. קודם כל יש, אני חושב שכולם רואים שההחלטות שהובלתי לעשות את הסגר, הם מצטופפים יותר מדי. ההחלטות האלה הוכחו כנכונות, כי יש לנו ירידה דרמטית מקרוב ל-9,000 נדבקים ביום, לפחות מ-1,000, מ-15% שיעור הדבקה ל-3.5, ואנחנו רואים את זה בקהל אוכלוסייה, אגב, גם באוכלוסייה החרדית. עכשיו יש עוד עבודה לעשות. באוכלוסייה החרדית רמת ההדבקה יותר גדולה, אז חלק נשארו בסגרים, צריכים לבצע את ההנחיות, לקיים את הכללים, משום שזה הדרך היחידה להוריד את התחלואה ולמנוע גם את זליגתה ליתר הציבור. אנחנו עובדים על זה. אבל הציבור החרדי פחות נשמע, לא כולו, צריך להגיד מיעוטו. א', רבים כן נשמעים, ויש כאלה שלא, ואנחנו כמובן נבדוק גם את הגברת האכיפה, גם באמצעות נסות וגם באמצעות עידוק הכתרים, אבל אני מעדיף הידברות והבנה. הרי אנחנו מצילים חיים. מה זה להוריד את שיעור התחלואה? זה להוריד את שיעור התמותה. כי שיעור התחלואה גובה, כשיש לך איקס חולים, יש אחוז קבוע שמתים. וכשאתה מוריד את התחלואה, אתה מציל חיים. אז הסגר הזה שאנחנו הובלנו הציל חיים. עכשיו הוא מוביל כרגע, שאתם משווים את זה לאירופה, ראיתם את זה לאירופה? ראיתם שהערוצים הפסיקו להשוות לאירופה? אתם יודעים למה? לא אתם, כן. אתם יודעים למה הם הפסיקו להשוות לאירופה? סגרים. לא, משום שאנחנו במצב הרבה יותר טוב מאירופה. כל מדינות אירופה, שיעור ההדבקה לנפש, הרבה יותר גבוה משלנו. כולם, בלי יוצא מכלל. נדמה לי שנשארה גרמניה, אבל לדעתי עברה אותנו אתמול. כל אלה, זאת אומרת, עברה אותנו לרעה. אני לא אומר את זה בשמחה, יש שם מדינות שאני מאוד, הרבה מדינות שיש שם ידידים שלי, למשל אוסטריה, צ'כיה, הולנד, וגם מדינות אחרות, הן כולן עכשיו במצב הרבה יותר קשה משלנו. ולמה? כי אני אמרתי שברגע שאנחנו נניג את הסגר, אנחנו נקדים את אירופה ואירופה תלך אחרינו. זה בדיוק מה שהיה בגל הראשון. הקדמנו את הסגר, יצאנו מזה לפני כולם, וכך קורה גם עכשיו. עכשיו, את זה לא תשמעו בערוצים. אין סיכוי. יעשו לך כתבות מאנטרקטיקה. העיקר לא לה... ימצאו שם איזה 3 פינגווינים. אפשר התייחסות למחולה של... טוב, אני מצטער ששומעים את זה מתוך הממשלה, אופוזיציה מתוך הממשלה, אולטימטומים. הרי התגייסנו כולנו כדי לטפל בקורונה. אנחנו עושים את זה. צריך לשים בצד את הפוליטיקה. מטפלים גם בתקציב, גם של 2020, כפי שסיכמו, גם מכינים את 2021. נורא מצער שזה הכיוון שהם הולכים. אני חושב שכולם צריכים להתלכד יחד כרגע כדי להמשיך את ההצלחה הזאת. סליחה? בדיוק מה שסיכמנו. יש סיכום. חתמנו על חוק. ביחד. הם שוכחים, אפילו לא יודעים על מה הם הסכימו. זה פשוט, זה מה שסיכמנו, זה מה שאנחנו עושים, וצריך ללכת יחד. רק על האמירויות התייחסות שלך, קיבלתם היום את הספינה השנייה מהאמירויות. זה חוויה שקשה לתאר. קודם כל, אני לא יודע אם עליתם פעם על ספינה כזאת, זה לא בדיוק ספינות סירות הזודיאק, שאני זוכר מה האמונים שסרט מטכ"ל בשייטת. זה דבר כל כך גדול. של מאות מאות מטרים, עם מקולות של סחורות שמגיעות למדינת ישראל, סחורות זולות, מוצרים זולים וטובים, מן הטובים בעולם, מאזור הסחר החופשי המתקדם ביותר בעולם. פתאום אנחנו עכשיו לא סמטה ללא מוצא, אנחנו צומת, הב, מרכזי, וזה יוריד את המחירים לכל, זה יוריד את יוקר המחיה, צריך להבין מה זה עושה. זה יוצר את התחרות שמורידה את המחירים, וכל אזרח ירגיש את זה בכיס שלו. עכשיו, חוץ מזה שבאים מן המשלחות, מחר באה משלחת רשמית ראשונה מהאמירויות לישראל, יצאה משלחת רשמית ראשונה אתמול מישראל לבחריין, חתמו על 7 הסכמים, פנטסטי. זה פשוט היסטוריה מתהווה, לא תשמיע איזה מילה שם, מהאופוזיציה. אתה חושב שרדת מודאג מההתחזקות של נפתלי בנט בסקרים? לא. אני אף פעם לא מצליח בסקרים, רק בבחירות. תודה רבה. ראש הממשלה נתניהו, תודה. אבל שמתי לב שבנט, רגע, אתה מדבר על בנט ש... הצביע למען לפיד, כן? אי אמון, והצביע עבור לפיד כראש ממשלה. אז שיחליט, אם הוא ימין או לא ימין, שיחליט, אבל זה, אני חושב, הדים הרבה אנשים, זה הדים גם אותי. אני יכול להבין שמצביעים להפיל, לפזר כנסת וכו', אבל להצביע עבור יאיר לפיד כראש ממשלה? ברית אחים. תודה. ראש הממשלה נתניהו, תודה רבה.